לכם רבותיי, זאת תורת העולה עולה על מוקדה על המזבח כל הלילה. כל הלילה שזה הגלות, יש לנו הרבה הרבה רבות מחשבות בלביש. עד הבוקר, מי שרוצה להחזיק עד הבוקר, איך יחזיק? אש המזבח תוקד בו. מי שהאש של המזבח, האש של התורה תוקד בו, אז דעו לכם, חז"ל לימדו אותנו, שבמחשבה של האדם אין מקום להיכנס לשני מחשבות. אתה יכול לחשוב שתי דברים ביחד, אי אפשר. כשאתה תכניס את המחשבה של המזבח, את המחשבה של הקדושה, המחשבה של הטהרה, בתוך הראש שלך, דע לך, אתה יכול לשרוד את כל החושך של הגלות. אתה יכול לשרוד את כל החושך של הגלות. מי יכול להחזיק מעמד, אחים יקרים, לשלוט על מחשבה? זה נראה בלתי אפשרי? מה פתאום זה אפשרי? אם אני תמיד אתרגל לחשוב נכון, והמחשבה שלי אוטומטית, תמיד שאני אחשוב משהו, היא תתרומם למעלה, הראש שלי יעלה כלפי מעלה. יהיה לי תמיד כוח משיכה כלפי מעלה. כל מחשבה זה קודם כל רגע, מה שהם רוצים ממני? מה שהם רוצים מאיתנו עכשיו? מה זאת עשה אלוקים לנו? איפה אנחנו יכולים לתקן? במה אנחנו יכולים לשנות? איך אפשר שבעזרת השם אולי עד ליל הסדר הזה עוד בעזרת השם יהיה וישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותיו, שבכל זאת יהיה מצב שכולם יהיו בליל הסדר יחד? איך? אפשר לתקן את זה? בוודאי שכן. אצל הקדוש ברוך הוא זה תשועת השם כהרף עין. אתם יודעים מה זה הרף עין? הרפרוף של העין. אתם יודעים שלפי המדע, האדם יותר מעפעף בעיניים שלו מאשר רואה, וזה אפילו לא מפריע לך. באיזה מהירות העין עושה את זה? תראו, הקדוש ברוך הוא לא עשה לנו עפעף אחד שלם מלמטה עד למעלה, שאז זה היה מפריע לך לראייה. תראו איזה חוכמת השם משתבח שמולד, איך אדם יכול להיות אטום. חוקרים לך חיידקים ווירוסים, הם מחפשים תרופות לחיידקים ווירוסים, מחפשים כל מיני חיסונים לדברים. איך אתם לא פותחים את העיניים שלכם לראות מי זה ברא את העולם הזה, מי יצר את הווירוסים, מי יצר? תראה איזה מערכות יש לך בגוף, תראה איזה דברים, פלא אפלה ואפלה. איך? תח עיניהם מראות. עיניים שלהם סגורות. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלך. איזה גוף מופלא, איזה עין. איך העין מנקה את עצמה. איזה דמעות, איזה וישרים יש לנו כל הזמן מנקים את העדשה. אם היה לנו אף אחד גדול, זה היה מפריע לנו לראות, כי עד שהוא היה נסגר, היה נפתח. יש לנו אחד מלמטה, אחד מלמעלה, כדי שהמהירות תהיה, וזה לא יפריע לנו. וזה זז, במהירות בזק. שזה לא מפריע לך לראות. זה לא עכשיו עושה ככה ובזמן הזה. אתה היית נוהג ועד שזה נסגר ונפתח, והיית נכנס בקיר. לא. תשועת השם, כהרף עין. כמו שהעין זזה, אתה, טק, בשנייה אחת. שנייה אחת. בין רגע, אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא יכול להיפלא מהשם כל דבר, יכול בין רגע להעביר את כל זה.